השבוע מתקדמים לפרשת כי תישא. גמרנו ברוך השם ששובבים 8 שבועות השנה. זכות גדולה לעשות תשובה בימי השובבים, זכינו. עכשיו צריך להמשיך את האור הזה הגדול. לקראת פורים ולקראת פסח, להמשיך עם התשובה, להתחזק ולהתעלות. אז בעזרת השם, היום יש לנו פרשת כי תישא מדברת בתחילתה על מחצית השקל, ואחר כך יש לנו שם הקטורת. עניין הקטורת זה דבר עצוב ונורא, ויש לנו גם כן כל עניין מעשה העגל. ננסה לדבר על הדברים הללו היום, בעיקר על מחצית השקל, נדבר לפני פורים. אבל כיוון שזה תחילת הפרשה, נתחיל בעניין הזה. הפרשה אומרת, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונעתנו איש כופר נפשו להשם בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. זה איתנו. כל העובר על הפקודים, מחצית השקל בשקל הקודש. כשרוצים לספור את עם ישראל, אסור לספור. שלא תשלוט בהם עין הרע. לכן כל אחד ייתן בקע לגולגולת. זה מחצית השקל, ואת המחציות הללו סופרים אותם, ויש ככה בעם ישראל, למעשה את זה לוקחים, בזמן במקדש היו לוקחים את זה בשביל להקריב קורבנות. כל חודש ניסן, חדש ועבד תרומה, הקורבנות, קורבן התמיד, שעושים בבוקר ובין 40, צריך להביא את זה מתרומה חדשה. כל חודש ניסן, כל שנה זה בא מתרומה חדשה. חדש ועבד מתרומה חדשה. נדבר על זה פעם אחר. מה העניין? כי תישא את ראש בני ישראל. אתם יודעים, בעם ישראל יש 60 ריבו נשמות. כמו שכתוב, ישראל זה ראשי תיבות. יש 60 ריבו אותיות לתורה. כנגד זה יש 60 ריבו נשמות של עם ישראל. ישורון זה גם עם ישראל, נקרא ישורון. יש 60 ריבו נשמות. כל יהודי יש לו עוד בספר התורה. משם הוא יונק את כוחו. לכן, ראש, כי תישא את ראש, יש ראשי תיבות, ראש 60 ריבו אותיות. כך כותב מורנו הבן איש חי. כמו שאמרתי לכם, יש בתורה 60 ריבו אותיות, כנגד 60 ריבו נשמות, כי כל נשמה יונקת אות בספר התורה. כבר אמר רבנו הגאון חידה, איך זה יכול להיות? הרי בתורה יש 30 ריבו אותיות, לא 60 ריבו. אז הוא כותב, גאון חידה, שיש אותיות שהן מתחלקות לכמה אותיות. למשל, אות א', איך כותבים אותה? יוד וו יוד, או יוד וו דלת. אז הנה 3 אותיות. שין 3 ווין. צדיק זה נון ויוד, הפוכה. וכן על זה הדרך. יש אותיות שהן מתחלקות לכמה אותיות. אם נספור אותן, יש כפול. יש 60 ריבו אותיות לתורה, כנגד 60 ריבו נשמות שיש בעם ישראל. כל יהודי יונק אות מספר התורה. אבל תלוי מאיפה הוא יונק את האות, מאיזה אות הוא שייך, הנשמה שלו. כל התורה, תורה קדושה. אבל תלוי באיזה עניין. יש שם הוויה, ברוך הוא, יש בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, יש כל מעשה האבות, יש עשרת דיברות, אבל יש גם המעשה של שכם בן חמור. יש, תלוי מאיפה האדם, הזכות שלו, הנשמה שלו יונקת עוד מעט את ספר התורה. לכן,
כל האותיות בספר התורה צריכים להיות שלמות בתיקונה שיקיף אותם גביר ולא תפגע עוד בחברתה. למה? וזה רמז לאדם שלא יפגע בחברו, ויהיה אדם מושלם, מתפלל, שחרית, מנחה, ערבית, לומד תורה, מדקדק במצוות, שלם. שיהיה כולם מקוף, מוקף אור. וגם העניין הוא שכל עם ישראל יהיו בתוך ספר התורה. שלא יהיה נשמה בורחת מהתורה והמצוות. צריך שיש ספר תורה מהודר. אם חסר נשמה אחת בדרך התורה, ספר תורה חסר לו אות. צריך כל נשמות של עם ישראל, הם יהיו בתוך הספר התורה הזה. אז דוד המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא, אמר לו תמחה לי, ואני כנגד זה, לא רק שאני אחזור בתשובה שלמה, ואני אבכה כל לילה, מחצות לילה עד הבוקר, ואתפלל לפניך, ויעשה הכל, אלא אני אחזיר את עם ישראל בתשובה, אני אכניס את כולם תחת כנפי השכינה. אני אעשה ספר תורה מהודר. שזה אומר רבי שלמה הכהן מרודמסק, אומר דבר נפלא. אומר דוד המלך התפלל, גל עיניי ואביטה נפלאות מתורתיך. תפתח לי את העיניים ונראה איפה יש פלאות בתורה, את העמקות של התורה, את הדברים הנפלאים. כי מאחורי האותיות יש סודות שכאילו אתה רבי שמעון בר יוחאי. זה הפשט. אבל הוא הסביר, דוד המלך אני רוצה שיהיה ספר תורה אחד מהודר, להחזיר את כל עם ישראל בתשובה. וכל נשמה היא כנגד אות אחת בספר תורה. לכן הוא ביקש, גל עיניי ואביטה, נפלאות, אל תקרא נפלאות, חלק את התיבה לשתיים. נפל אות מתורתך. איפה? נפל איזה אות מן התורה? שאת האות הזאת, אני אחזיר אותה בתשובה, אני אשים אותה בספר התורה. אז זה שאומר, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, צריך לדאוג שכולם מקיימים את התורה, שתראה שכולם, תספור אותם, כולם מקיימים את התורה. לכן צריך לקיים את כל תרי"ג מצוות. לכן אומרים רבותינו, כי תישא את ראש בני ישראל, תיסה זה תף, זה 400, ראש, ראשי תיבות, תיסה תף, 400, ראש, רש, תר, בני ישראל, י' ב', את ראש, א', כמה ביחד תרי"ג? להגיד לך, אם עם ישראל מקיימים תרי"ג מצוות, זה ראש, זה ראש, זה החבד. על ידי המצוות ממשיכים כוח ומוחין ואור לעם ישראל. זה הכוח של עם ישראל. אתם יודעים שראש עם ישראל, על הראש שלהם יש את השכינה. זה ראש של עם ישראל. להרים את קרן השכינה. לעקומה שכינתה מעפרה. זה ראש בני ישראל. לכן, אחד הדברים הגדולים שצריך להשתתף בצער השכינה. השכינה סובלת הרבה. מה היא עושה? היא לוקחת עליה איסורים שצריך לבוא על בניה, על עם ישראל. לוקחת עליהם. לכן צריך האדם, מה הוא יעשה? להשתתף בצערה. לגמור איתה חסד, שהיא תתעודד. פיקודי השם משרים מסמך אלה במצוות, על ידי פיקודי השם צריך לעשות תשובה. לכן אומר, ונתנו איש כופר נפשו. ונתנו איש כופר, זה גמטריה יצר הרע. נפשו גמטריה כפרה. צריך לכפר, ולכן לא יהיה בהם נגף. כמה עולה נגף? נון 50. ג' 3, פי, 80 ו-50, 130 ו-3. סמך מם, א' למד, עולה 130 ו-1. אם שני כוללים, יעלה 130 ו-נגף. זה נגף גדול. אם רוצים שלא יהיה הנגף הזה, ונתנו איש כופר נפשו. להרים את השכינה למעלה, תישא אותה, להקים אותה, זה על ידי דפקודיהם, פיקודי השם, על ידי המצוות, לקיים את הרמק מצוות. עכשיו, אבל איך משה רבנו, כשהוא אומר לו, כי תישא את ראש בני ישראל, איך משה רבנו איתה, כמה יש בעם ישראל, איך כל יהודי ליהודי, כתוב בזוהר הקדוש, שמשה רבנו היה
עומד בפתח האוהלים של עם ישראל, בא לפתח האוהל הזה, הבית של פלוני, ראש משפחה. היה עומד בפתח, השכינה הייתה אומרת לו, בבית הזה יש פה ראובן, יעקב, לוי, כך וכך שמות, כך וכך ילדים, כך וכך, צריך לשום לך, זה מה שיש פה. השכינה הייתה מדברת, כך אומר הזוהר הקדוש, כך וכך נפשות יש באוהל הזה, כל אוהל ואוהל. רבותינו אמרו, אמרו הקדוש ברוך הוא תספור אותם, אמרו, אבל איך אני אספור? אומר לו, כי תפקוד את ראש בני ישראל. יש בעם ישראל יב שבטים. אתה רוצה לדעת כמה יש בעם ישראל? יש עם ישראל יב שבטים. מי הם? ראובן, שמעון, לוי, לוי לא סופרים. למה ליהודי, לוי לא נמנע. ראובן, שמעון, יהודה, יששכר, זבולון, דן, נפתלי, גד, אשר, יוסף, בנימין. ספור את הראשי תיבות שלהם. ראובן, רש, שמעון, שין, באחד 500, אחר כך יהודה, יששכר וכו'. יצא לך 597, תקצז, אלפים. ככה יש. היו עם ישראל, כמה היו? 60,000. 600,000, סליחה. 600,000. עכשיו, תוריד מהם את ה... את כ-3,000 במעשה העגל, התועם ישראל, ירדו כ-3,000 איש, נשאר תקצז אלפים. כלומר, פחות מ-600,000, 3,000. זה מה שנשאר בעם ישראל. אז אם תעשה את הראש בני ישראל, תספור את הראשי תיבות שלהם, תמצא לך את ה... העיקר, אמרו רבותינו, עם ישראל צריך 3 מצוות עיקריות. תיסה זה ראשי תיבות. תורה, שבת, אמונה. למה אין מעיקר שכולה שבת ככל המצוות. אמונה, שברוך הוא יחיד ומיוחד. אדם רוצה להיות יהודי, חייב את המצוות האלה. תורה, אין כמו תורה, ושבת זה אמונה. צריך... לפי הסוד, אומר רב הארי, כי תישא את ראש בני ישראל, כשמשה רבנו היה רואה ראש יהודי, מסתכל על הראש שלו, יודע כמה נשמות יש לו להביא לעולם. וכל אחד, מה יש בראשו, כמה נשמות יביא לעולם, וכמה גלגולים זה יבוא, ומה יהיה עם כל אחד ואחד, הוא היה רואה אותם ככה, כמו פוטו, כמו סרט, הוא רואה את הכל. היה מצטייר לפניו הכל, הוא רואה ממש, בראש של הבן אדם, כשהוא מסתכל עליו, הוא רואה כל מה שהבן אדם הזה, עוד הוא יביא. לכן אמרו רבותינו, ונעתנו, ישקוף איך נפשו להשם לפחוד אותם, ולא יהיה בהם נגב לפחוד אותם. אם אדם רוצה להצליח בכל דרכיו, צריך לתת כופר נפש. צדקה. לא יכול לעזוב, לשבת בצד. וידע לו, ונתנו ישר והפוך אתה קורא את זה, זה חוזר. אותו דבר גם כן אמרו רבותינו, ניתן לדון צדקה, באטבש עוד פעם חוזר, הצדקה נשארת לבן אדם. באט פעם צדקה, אותיות צדקה, באטבש עוד פעם צדקה. להגיד לך, חוזר בחזרה, לא ידאג. יש הרבה פעמים, אתה בא בן אדם, איזה עני אחד שזקוק מאוד לעזרה, הוא בא לבן אדם, הוא אומר לו, תשמע חביבי, תעזור לי בבקשה, אני צריך עזרה. יהיה לך מצווה גדולה וזה, הוא מסביר לו. מה הוא אומר לו? השם יעזור. שומע, השם יעזור, אומר לו. ונתנו ישקוף הר נפשו. אומר, אסור. בדרך כלל אומר הבעל שם טוב מסביר את זה, אומר אסור לאדם לכפירה, אסור לאדם להיות כופר, אבל יש פעמים שמותר להיות כופר. מתי? כאשר בא אליך יהודי לבקש עזרה, אל תאמר לו השם יעזור, אתה תעזור לו. ונתנו איש כופר נפשו, שעה צריך לתת, יעשה אדם עצמו כמו כופר לשעה אחת. תגיד לו השם יעזור, תתן. השם יעזור לך.
אתה תשתדל ייתן, מהשמיים ייתנו לך. זה, אז לכן ציווה הקדוש ברוך הוא לתת מחצית השקל, בשביל, היה מלא מטבע מיוחד בזמן המקדש, מחצית השקל, ואמר לו הקדוש ברוך הוא כזה ראה וקדש, ועם ישראל היה מטבע, כל אחד היה נותן מטבע, להרגיל אותם לתת. וזה זכות, למה? בזה הם מקריבים קורבנות, לכפר על עם ישראל. כל יום אדם מקריב קורבן בבוקר, לכל עם ישראל, וקורבן בערב. היה מסופר על הכתב סופר, זה רבי יהודה אסד. היה איזה עניין עם מטבע של מחצית השקל, היה התאספו באחד המקומות שפה שהיה גר הכתב סופר, בשביל להרים הקרן התורה והדת, היה שם בעל הכתב סופר, וכשעשו אספה גדולה ודיברו והכל, עשו גם סעודה גדולה, היה הכתב סופר שמח. היה לו בכיס מטבע שירש אותו מהחתם סופר, מאביו. החתם סופר היה לו מתנות גדולות היו נותנים לו. השיגו לו מטבע שהיה בזמן המקדש, היה נדיר מאוד בזמן ההוא. מטבע שמחצית השקל שהיה בזמן המקדש. והיה לו את זה בכיסו של אביו. אמר, אני אראה להם למסובים, מטבע שהיה בזמן המקדש, מחצית השקל. והציע אותו כתב סופר, אמר, הנה, זה ירושה ממואבי, ומסרו את המטבע מיד ליד, בדרך נעלם המטבע. טוב, איפה? רוצה הכתב סופר בחזרת המטבע? לא, לא חזרו אלו, לא החזרו לו. הוסכם ביניהם, שחפשו בכיס של כל אחד ואחד, היו שם כל גדולי הדור, אנשים גדולים בקיאים בכל התורה, בכל השס, בכל הפוסקים, בקבלה, בזוהר. זה יפה לחפש להם בכיסים, יגיד להם, הם גנבים. אבל כולם הסכימו. הכרח לא יגונה, לא הייתה ברירה אחרת. בתוך כך, עמד רבי יהודה אסד, מגדולי הדור, הכריז, הוא לא מוכן משום אופן שיחפשו אצלו. לא. כמה שמעו את זה, אמרו, זה בושה, וזה היום לא יחפשו. ביטלו. בינתיים, העוזרת, שהייתה מנקה, ולקחה את הכלים, מצאה את המטבע. הביאה להם. הלכו לרבי יהודה אסד, אמרו לו, תגיד חביבי, למה לא רצית לחפש בכיס שלך? כל החכמים הסכימו. אמר, עכשיו אני אגיד לכם, הוציא מהמטבע, מהכיס שלו עוד מטבע אחד, בדיוק כמו זה. אמר, גם לי יש. רק אני לא רציתי לומר, כיוון שאמר הרב, רציתי לתת לו את כל הכבוד והגדולה שאין כמו זה עוד. אבל יש לי בכיס, רק לא רציתי לדבר. אבל אמרתי, אם עכשיו יחפשו אצלי, יגידו, הוא הגנב, אני חס בשלום. אני לא לקחתי, היה לי גם אחד כזה. פלטתי לקדוש ברוך הוא, שימצאו את זה. וכך היה, שמצאו. היה איזה אנשים קדושים, היו מן השמיים. אבל בדרך כלל, צריך לדעת, כשעושים, למשל, לאיזה עניין, אוספים ממון, כסף, צריכים כולם להשתתף. אפילו אם יבוא אחד, יגיד, תשמע, אני מוכן לתת, למשל יש איזה פדיון שבויים, או יש איזה בניין בית כנסת, או איזה עניין, בא אחד יגיד, תשמע, הקהל רוצה לכולם לתת. מה אחד אומר, לא צריך, אני רוצה לתרום את הכל. השם זיכה אותי לעושר גדול, ואני רוצה לתרום את הכל. לא. יותר טוב, לזכות את כולם. יכול לתרום חצי, אני כולם לתרום חצי, כל אחד ישתתף כפי יכולת בו. מסופר, רבי יהודה דן הייבשיץ, היה גאון גדול מאוד. וזה, רבי יהודה דן הייבשיץ, כבר בצעירותו, בקטנותו, ניכר עליו סימנים של גאון שאין כמותו, פיקח גדול, חכם גדול, ירא שמיים גדול, צדיק גדול, גם היה מקובל אלוקי. והיו אוהבים אותו מאוד הקהל. הוא זכה להשתדך עם איזה בת של איזה נגיד, שהיה מיליונר גדול. אמר לו, אתה רק תשב ללמוד,
אני אתן לך כל מה צריך לך. וגם אתן לך נדוניה, 3,000 זהובים. זה היה אז סכום גדול מאוד. 3,000 זהובים, באותם הזמנים היה סכום גדול. אתה תשב יומם ולילה. היה לו חברותה, היה יושב ללמוד איתו, קדושה וטהרה. לא, לא, אין לו ענייני העולם הזה, אין לו שום דבר. אבל אתם יודעים, כמה שהקדושה מתפשטת, הטומאה לא איך סובלת. תכף היא באה ללחום נגד הקדושה. בזמנו החליטו, מול המדרש שלו, של רבי נתן ליבשיץ, החליטו הנוצרים לבנות את הבית התפלה שלהם. זו כנסייה, זו ההחלטה הזאת הרעישה את הליבות של המתפללים, כל הלומדים בבית המדרש, ולא אפשר להתאפק. עשו כל מה שביכולתם, לא הצליחו. גויים, הם בעלי הבית. וזה מול בית מדרש של הרב, והכנסייה כל הזמן מזמרת, ויש שם פעמונות, מפריעים לו ללמוד. טומאה נוראה על הגג של הבית, של הבית תפלה שלהם, העמידו איזה סלם אחד, ואי אפשר להסתכל על זה, כל מי שבא לבית מדרש, הוא רואה הדברים הזה, קשה לו. היה לו חברותה, החברותה של רבי יונתן, הוא היה חם מאוד, ולא יכל לסבול את זה בשום אופן, ראה את הצער של רבי יונתן. מה עשה? בחצות הלילה, אחרי שעשה תיקון חצות והכל, עלה לגג בית התפילה, נטץ את הצלם שהיה שם, שיבר אותו. אבל מה היה? הגויים ידעו שחמתם של היהודים כבר עלתה למעלה ראש, הבינו שבבוקדם ומאוחר יקום איזה מישהו ויעשה מעשה. כשעלה החברותה שלו, שמו משקפים, הופ! תפסו אותו, אוי ואבוי. שמו אותו ישר נעלם. כל הקהילה היהודית מתחילה לחפש עליו. לא מצאו קצה של חוט איך למצוא אותו. נמסכו חיפושים, הסכימו לתת עליו הרבה כסף. שמעו שדנו אותו לשריפה. היה שם איזה שומר של הכנסייה, שהוא ידע איפה המחבור והכל, הוא היה שומר. 20 שנה, 30 שנה הוא שומר בכנסייה. גוי. הוא אוהב כסף, בא לרב, אמר לו, תשמע, תביא איתך עוד שניים אחראים על כל הקהל. אומר, אני יודע איפה הוא, ואני יש בכוחי לבריח אותו, להוציא אותו מהצרה הזאת, אבל תמורה, אני רוצה 3,000 זהובים, זה היה סכום אדיר. אמרו הקהל, אנחנו נלך לאסוף, הגבאים, בשביל להציל אותו, בסדר. התחילו לאסוף, לאסוף. רבי נתן ליבשיץ היה מפחד שאין זמן, ובינתיים יקחו אותו לשרפה. קרא לו, אמר לו, קח לך את כל הוציא, לא אמר לי אשתו שום דבר. 3,000 היה לו של הנדוניה, 3,000 זהובים, היה לו כל הסכום הזה, שנתן לו הגביר, חותנו, אמר לו, קח לך, מיד היום תבריח אותו. אמר לו, בסדר. וכך היה, הוא לקח אותו, הבריח אותו. קח את הכסף. בינתיים באו הגבאים, אומרים לרב, לא הצלחנו לאסוף הכסף, אבל יש לנו מעט. אמר להם רבי יונתן ליבשיץ, אני כבר זכיתי במצווה, אני לא רוצה שום כסף, תחזירו את הכסף לאנשים, המצב קשה, תחזירו להם. הוא כבר הבריחו אותו וגמרנו את כל העבודה. היה להם צער גדול, אומרים, תשמע, למה? כולנו רוצים להשתתף. הוא אומר לו, נגמר. כבר אני זכיתי, פחדתי שלא יהיה בעיות, זכיתי במצווה כזאת, אני רוצה את המצווה הזאת, זכות גדולה בשבילי. כן, לא אפשר לדבר עם הרב הרבה, עזבו אותו. היה להם צער לקהל, שזו זכות גדולה לבניין שבויים, שהם לא השתתפו, אבל מה לעשות? הרב אמר, מה יעשו? בינתיים התגלה דבר הבריחה, הכומרים גילו שהנידון למוות נמלט. מהר הגיעו למסקנה זה השומר, אי אפשר מישהו אחר בעולם.
השומר הבין שהם טבעת החנק הולכת ומתדקת עליו. השומר הזה, אתם יודעים, בכנסייה יש הרבה פונט. יש זהב, יש אבנים טובות. הוא גנב משך ה-20-30 שנה, גנב. כל פעם שהיה יכול לגנוב, היה לו מחבור, היה גונב שם. היה לו חבית מלאה. ועוד ה-3,000 הזה, אמר, מה אני אעשה עכשיו? טבעת מתדדקת, אני צריך לברוח מפה. גם רבי נתן הפשיץ פחד מאוד מאשתו. הוא אמר, מה אני אעשה עכשיו? אשתי תקלוט את זה, מי יודע מה יהיה בבית. אומר, אני אגיד לה שאני צריך לנסוע לאיזה מקום, יש לי איזה עניין ללכת, איזה כמה ימים. בינתיים, עד שהיא תגלה, עד שאני אגיע, היא תרגע. ונתן הפשיץ הלך מהבית לאיזה כמה ימים, הלך לאיזה כותל רבים בעיר אחרת, ושם נתן דרשות, יש לו הרבה עבודה. זה, הגוי הזה, השומר, שלקח כל הממון אצלו, כל הממון שלו, הרבה כסף, לקח את כל החבית הזאת על העגלה, ובא לבית של רבי נתן הפשיץ. אומר לו, איפה הרב? אומר לו, אדוני, הרב נסע לכמה ימים, וואו, מה נעשה עכשיו? אמר לה, תשמעי, אני חייב לגלות לך את האמת, הוא אמר לי, לא לגלות לך, אבל תראי, הוא נתן לי להבריח את החברותה שלו, ונתן לי את ה-3,000 זהובים שלך, מה? כן. אבל הנה, אני מחזיר לך את כולם, אני לא צריך אותם. מי יודע מה יהיה איתי? לכן, האדם הכי טוב בעולם שראיתי זה רבי נתן הפשיץ. אני מחזיר את זה, אבל בצחר זה שאני מחזיר לך את 3,000 זהובים, יש לי חבית מלאה, מרגליות, כסף, זהב, הנה, כל זה אני מפקיד אצלכם. והיה, אם אני זכיתי לחזור, לא תפסו אותי, תחזירי לי את החבית הזאת. ואם לאו, גם בזה זכיתם. מה? כן, טוב. שמחה מאוד. זה ברח, נטפו עליו, תפסו אותו, הצביעו אותו בנהר, את השומר הזה. כל העיר, תלמוניות, הצביעו אותו בנהר. אמר, מומת. שמע את זה רבי נתן, הפשיץ, הוא חזר לבית. חזר, אבל הוא עומד בחוץ, הוא לא יודע מה קורה. מה אשתו עכשיו? היא תקפיד, מה יהיה? היא ראתה אותו מן החלונות, יצאה לקראתו, בואו, אני יודעת. החזיר לי את הכסף, התחילה לספר לו, אל תתאג בעלי, הכסף שנתת, החזירו, ועוד קיבלנו מתנה חבית, מלאה דולרת, מלאה, חביבי, מלאה אבנים טובות, מרגליות, מה לא, מהשמיים, המצווה הגדולה הזאת שאתה זכית, הקדוש ברוך הוא נתן לנו עושר לכל החיים, לנו ולבנינו, להתחיל לבכור. איזה בחיות, לא, מה אתה בוכה? והשמיים לא רוצים את המצווה שלי. בגלל שאני לא לקחתי מרבים, כנראה, ואני נתתי לבד, לא עשיתי טוב. רציתי אני לזכות, חבל, החזיר לי את הכסף. אני לא רוצה, אני רוצה לזכות במצווה הזה. היה בוכה רבי נתן הפשיץ. ולא נרגע עד שעשה שאלת חלום. בחלום אמרו לו, כן. תדע לך, בגלל שאתה לא שיתפת את הרבים, בשמיים לא היה להם טוב. ולכן, זה העניין. כשאדם עושה צדקה, לא לבד. אם אין אף אחד, אין. אבל אם יש עוד שרוצים לתת, צריך לזכות אותם. זה זכות שיהיה לכולם. זה לימוד גדול, שאדם ידע לו, תמיד שכל הקהל עושה, זה טוב. אפילו שהוא זיכה אותו, מקום שאין ייתן, מקום שאפשר לקחת. נבוא לדבר השני שרציתי לדבר עליו היום. הזמן שלנו קצר, אני אדבר מה שאפשר. יש לנו עניין, ואתה קח לך בסמים ראש. יש לך, איך שם כתוב, ואתה קח לך, כנראות בסם, מחצינו 50-200, ואמר לו את אהרון ובנת תמשח. אתם יודעים שמשיכת אהרון, כל המשיכה של הכלים,
של המשכן והארון וכולם, זה היה משיכה מיוחדת. זה היה שמן המשחה, שמן המשחה שמשכו את הארון. כתוב שהצלוחית של השמן הזאת לא חסרה כמו שהיא. זה בא מיעקב אבינו, יש אומרים שמשה הכין את זה, יש אומרים שזה בא מיעקב אבינו, שהוא יצק שמן בבית המקדש על אבן השתייה שם, על המזבח, ויצוק שמן על ראשה. כל זה, השמן הזה במילואו נשאר, לא נחסר ממנו ולא טופה. זה הכל רוחני, ועוד הוא יישאר לעתיד. כל מה שמשכו את המשכן ואת כליו, ואת הארון ואת בניו, המשכו אותם בשמן המשחה, זה הכל רוחנית. השמן הזה לא נחסר ממנו שום דבר. זה ממש שמן, אבל לא נחסר. לא רק זה, שכתוב במדרש, שהשמן הצלוחית של השמן כשבא אהרון, היא לבד קפצה על ראש אהרון. והיא באה ומהשמיים היה יורד על ראש אהרון, היה ככה, זה היה כל כהן גדול שמשכים אותו בשמן המשחה, היה קופץ הצלוחית של השמן הנביא, כמו שכשבא אישי למשוח את דוד, כתוב כשבא שמואל הנביא למשוח את בנו של אישי, בא, אומר, לא בזה בחר השם, לא בזה. כשבא דוד המלך, קפץ לבד שמן המשחה על ראשו. ככה זה היה הולך. לא רק זה, במועם לועז כתוב שהטופות של השמן היו נקרשים, והיו עולים ויורדים בזקנו של אהרון, והיו נעשים כמין מרגליות. כשאדם היה רואה אותם, הטופות של השמן נקרשו, והיו נעשים עליו כמין מרגליות. דבר פלא פלאות. העיקר מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? קח לך סמים, נטף ושחלת וחלבנה, סמים ובונה זקה, בד בבד יהיה. כמה יש פה סממנים? 11. יש בהם סוד גדול, 11 הסמנים האלה. איפה רואים שיש בהם 11? נספור. קח לך סמים, מיעוט רבים שניים. אחר כך, נטף ושחלת וחלבנה. 3. כמה נהיה? 5. אחר כך כתוב סמים כנגד החמש עוד 5. ולבונה זקה. הנה 11 סמנים כמו שהם מנויים בברייתא. אז זה צריך להיות 11 סממני קטורת. כל הסממני קטורת לא מנויים, רק 4 מהם. נטף, שחלת, חלבנה, לבונה. מה הראשי תיבות שלהם? שולחן. שימו לב, נטף, נון של שולחן. שחלת, שין. חלבנה, לבונה, הנה שולחן. למה? בזמן שבית המקדש קיים, היה מזבח מכפר. היום שאין לנו בית מזבח, השולחן מכפר. לכן, אומר רבי יוסף חיים וגם רבנו ארי מביא, זה טוב על השולחן שאדם אוכל, נופך בקט מזון, לפני כן נקרא את פיתום הקטורת. כי השולחן זה במקום המזבח והוא מחפר. בכלל מביא רבי יוסף חיים בספר עטרת תפארת, שזה טוב שאדם יסדר על השולחן שלו בשביל פרנסה, בשביל הרבה דברים טובים, נגרש את הסטרה אחרה, יסדר בסנצנות, 11 צנצנות, ויסדר שם 11 סממני קטורת. ישים, הצורי, הציפורי, החלבנה, הלבונה. פעם אנחנו סידרנו אותם, עבדנו עליהם, למצוא אותם, אולי אני אשים את זה בחובר, שאדם ידע מה הם. בשביל למצוא אותם, מה הם בדיוק, יש בזה הרבה דעות, הרבה מחלוקות, אבל פחות או יותר אפשר לדעת. חפשנו על זה הרבה, הרבה, הרבה. ויש בהם, זה סגולה לשים אותם על השולחן, זה טוב. אבל העיקר הגדול, המעשה הקטורת, אתם יודעים, שאומר רבי חיים פלאצ'י, הוא ראיתי את זה אצלו, הוא כותב, מה מכניע את עמלק, וזו הקליפה הכי גדולה בעולם, קטורת. ראשי תיבות עמלק, עיקר מפלתו לימוד קטורת. עמלק, ראשי תיבות.
למה? 11 סמני קטורת זה כנגד 11 מחנות של הסמך מים. בקדושה יש 10 ספירות, בקליפה זה 11. זה הם מכניעים את מבטלים את קליפת עמלק. האמת שרבנו ארי כותב שאין בעולם שעוזר לעם, כי הוא מביא את זה מהזוהר הקדוש, אם אדם יראה בזוהר, כתוב ברבי שמעון ברוך הוא אומר בזוהר, אם אדם יודע מעלת הקטורת, היה לוקח כל אות מן הקטורת, שם אותה כתר על ראשו. כמה מעלת הקטורת גדולה. וכותב הזוהר הקדוש, שביום שאדם קורא קטורת, באותו יום מובטח לו שלא ינזק שום נזק. מובטח לו. אף סרטן ופה גרע, בין רוחני, בין גשמי, לא ישלוט עליו. תראו את זה בזוהר. וזה עושה לאדם לחזור בתשובה. וזה ינצל מכל פגעים רעים, אירורים רעים, דין רע, מדבר, מגיהנם, לא יוזק כל אותו יום. וכל מעשי אדם מתברכים. ואני רק אמרתי לכם, מעט מן המעט, יש לנו חוברת שמוציאים אותה באלפים בשביל קטורת, שמענתה גדולה. שמענו שם בסיכום, יש לנו על זה בדיסקים, מדבר בעריכות בעניין הקטורת, כמה מעלתו גדולה מאוד. שאדם צריך לדעת את זה. קטורת, כמה מעלתה גדולה. לכן כל יום אדם מדקדק באמירת הקטורת בתפילה. קודם התפילה, אחרי התפילה, בין המנצח של מנחה, 3 פעמים. גם יש סדר קטורת הארוך, ממש סיבולתו גדולה, שהובא בשער הכוונות, הובא בספר זמרת הארץ. כמה מעלת הקטורת גדולה. לכן, יש בזה שמות הקודש שמצילים את האדם. מה עיקרו? עיקרו יש 11 קליפות. והקליפות האלה הכי קשות בעולם, הם חיים מהקדושה. כשהוא אומר, הצורי והציפורן, מכוון להוציא את אותו אור והניצוץ הקדוש שמחי את אותה קליפה. כשהוא הוציא את זה על ידי הסמני קטורת שהוא אומר, אז הם מתים. כל הרע אלה עושים. כשהוא אמר אותם, הוא הורג את הסתרה האחרה ומחזיר את אותם הניצוצות לקדושה. ויש שמחה גדולה בזה להשם את ברך. ואתם יודעים כמה הקטורת היא מעשרת, אדם יהיה עשיר על ידי זה, זה גורם לפרנסה טובה, זה גורם להרבה דברים טובים. בפרט כשיש צרות בעולם, בעיות, הדבר הכי גדול בעולם זה הקטורת. מי שירצה יראה מה אומר על זה הזוהר, לכל יום ירקוד. זה זכות גדולה. זה בקיצור, בעניין הקטורת, כמה מעלתה גדולה, יש לנו על זה, צריך לדבר על זה במיוחד. זה לא פשוט. היום, מה שהבאנו הזוהר הקדוש, ידבר בעניין העגל. הייתי רוצה, לפני שנתחיל לדבר על זה בעל פה, אז היינו קודם כל קוראים את הזוהר הזה, שנראה מה אומר על זה רבי שמעון, איזה דברים נפלאים. איך זה יכול להיות שאהרון הכהן שיתף את הערב, השתתף עם הערב רב לעשות את הקטורת? אתם יודעים, היו 40,000 איש בערב רב. הם, ביניהם היה שני הבנים של בלעם, שהם הנכדים של לבן הארמי, שני מחשפים הכי גדולים בעולם אלה, והם היו תמאים בתכלית הטומאה. והם היו כל הזמן רודפים אחרי העניין הזה להרע לעם ישראל. לעשות עגל, היה להם, הם עשו עגל שמחציתו שור ומחציתו חמור, נראה את זה בזוהר. ולמה דווקא חצי שור, חצי חמור, לראות את זה, זה קשור ליוסף הצדיק, זה קשור לדינה עם שכם בן חמור. יש להם בזה עבודה זרה גדול, והם לקחו את אהרון, ואהרון לא היה לו ברירה, היה חייב לשתף איתם פעולה, לא אם לא כן היו הורגים את אהרון כמו שהרגו את חור, ואחר כך לא היה תקנה לעם ישראל.
ונראה גם כן למה באמת משה רבנו, שהיה יורד בתחילת שש וגמרנו. הלא משה רבנו הוא עלה 40 יום ו-40 לילה בשביל ללמוד תורה. יש פשט, רמז, דרס, סוד. כל לימוד צריך לו 10 ימים. פשט 10 ימים, רמז 10 ימים, דרש 10 ימים, סוד 10 ימים. הוא היה בלימוד הסוד. היה מוותר על 6 שעות. אומר האור החיים הקדוש וחי בן עטר, משה רבנו, כשהוא לא הוריד אותו לפני הזמן, הוא אומר, אני צריך להוריד תורה, תורה שלמה. לא יכול להחסיר, וזה עיקר העולם, זה הסוד, 6 שעות עד שאני אגמור ללמד את משה, אחר כך רק. אז אמר לו, כשהוא לחרד. בינתיים, הערב רב הזה, עשו את העגל, הכריחו את הארון, פחד הארון שלא ירגו אותו ולא יהיה תקומה, לכן הוא הסכים לעשות את העגל הזה איתם, והוא אמר, אדור, אני אשתף את הפעולה, בינתיים יבוא משה, עד שהם יתפרקו את עזמי הזהב, עד שהם יביאו, עד שיהיה, עד שזה אני אעשה להם מכשורים. אבל הם היו יודעים את העבודה, והם מהרו מאוד מאוד, הם לא חיכו לאנשים שלהם שהביאו, הם כל אחד, אז בזמנו גם כל אחד הלו בשעגיל, כולם הוציאו מיד, הם קרעו את האוזניים שלהם, לא הוציאו. חתכו את הידיים, קרעו את האוזניים, כמה, טיק, טק, טק, טיק, מהר, מהר, בשביל לעשות את הדבר הזה, נראה את זה ואחר כך נדבר הלאה, מהזוהר הקדוש. והנה עמד אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כונן עלינו, מעשה ידינו כוננהו. תחזה כל ענני יקר דעזו במדברה לאבו חפיין, אלא לבני ישראל נחודיו. והוא עננד יקר דכתיב אדוני הולך לפניהם יומם עזה לקמיו. ואילן ערב רע וכל אינון בעירי ענין ותורין, אבו אז ללבה במשרייתה לברטרייתה. הייתי בא אומר הזוהר. כל ענני כבוד הלכו במדבר, היו מכסים את עם ישראל לבדם. הערב רב, והצון והבקר, היו הולכים מחוץ בסוף, מחוץ לעננים. הערב רב תמאים ותומאים, לא רוצים שיהיה עם עם ישראל, וגם הצון והבקר לא ילכלכו בחוץ. בתח הזה, כולנו 40 שנים, דקזו ישראל במדברה, שום נכלוכה ותנופה, להבה גו ענני לגו. ועדה ענה ותורה דאבו אחלי עשב לברבו ולכל אינון דנטרלון. היו בחוץ כל השומרים עם הקצון והבקה ברה, וגם הערב רב ברה החוצה. אמר רבי אלעזר, אבא יכינו ערב רב לא אבו אחלי מלמנה, אלא ערב רב לא אכלו מן מן השמיים, הם היו בחוץ. אמר לוודאי אחי הוא, אלא מה דעה מינון ישראל כמה דעים לעבדי. כן, את העיקר מה לא אכלו. עם ישראל נתן להם איזה שאיריות, כמו נותנים לעבדים איזה מים אחרונים. וממה אבו אכלים את תמצית, מה דעי שתאר מבטר היה פסולת. וקרא אחריז ואמר, ובני ישראל אכלו את המן 40 שנה. בני ישראל ולא אחרה. ויראו בני ישראל ומראו מן הוא, ולא שער רב. ענה ותורה דאבו בניו, אלה לא אכלו. הם אכלו שיריות. עד השתב, הוא התקפיינו לערב רב. היו כפופים לעם ישראל, נכנעים. והשתקמו, באו עובדה לתקפה לסתרה אחרה. עכשיו כאמור, רצו לעשות מעשה. חזק את הסתרה אחרה. אמרו, או נהיה כולנו עמה אחד, אבל נהיה בכללי מכון. או נהיה כולנו עם אחד, נהיה ביחד. או יהיה אלן מנדיח, כמנה, כמדיח, אלא יכון כמתגור מכון. אנחנו רוצים, אם אתם לא רוצים ביחד, אנחנו רוצים אלוה שילך בראשנו. אנחנו רוצים מנהיג. מה? אמר אהרון, חס ושלום דין, נשתתפו בעמר קדישה, והם יבא כל הלכן על אחד. לא כדאי, אלה יהיו ביחד. אלה צריכים להיות ערב רב. ברה, אסור להשתף ביחד עם עם ישראל, אי אפשר. ולא יתערב בנה מהקדישה בעמדה כללה חדה,
אלא פטמי אולי פרשלון מגון אמר קדישה עד דייתה משה, עד שיבוא משה נראה, הוא מנהיג. ואהרון נטה מתכוון, אתה רואה, במה זו על אהרון התכוון לתורה? אלא סגיאין הבו מישראל, השתתפו בהדי ובדיבה, בגין כך כעד אתה משה, צריכו לברר לבנה לעמה קדישה מהו חובה. ואשקלון שקיעו עד ידבירירו, כולהו ולא ישתרבו פסולת כלן, ולבן טעם מאחד, כן? אמרון אהרון פרקו נזמי הזהב, וכי לא עבל לא נדהבה אחרה, מה לא היה להם עוד זהב אחר, רק לפרק מהאוזניים שלהם תעגילים? אלא אמר אהרון בעוד דעית לון כתתה, בבניו בנשיו, תעקבונו בין כך את משה. אני רוצה דווקא את תזמי הזהב ובאוזניים הכל, שנשיכם ובניכם תביאו לי את זה, רק את זה. אמר אהרון, שם עוד זהב, עד שהם התקוטטו, זה יגידו, מה פתאום האישה קראת התכשיטים שלה, יש את הירושה מאמא שלה, מסבתא שלה, יש את האבנים, מה, זהב מיוחד, לא תרצקים. תחה זה תנן, אין קשים גרים לישראל כספחת בשר החיים, כל שכן אילן, דלעב וגרים כתקייעות, אינו מעבדו והתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם, כמה אלפי ורבבה נבואו נזמיהן תמן, כמה גירים היו ערבב, מה עשו? התפרקו. השעה משחקת להם, אין זמן ילך לנשים. מיד הם בעצמה מוציאות שלהם, היו בהם כמה אלפים. מה כתיב? ויקח מיהנם ויצר אותו בחרת, אהרונה הסתמה מנון תרי חכימי דאבו ברשי הון דאבו ערב רב, לא שמר מהם. היו יונס ואמברובס, בני בלעם, אלה היו שני מחשפים גדולים מאוד מאוד. חד מנה יואב הקמה ואחריו העביד החורשוי. חד מהם היה לפני אהרון מדבר איתו, והשני היה עוסק בכישופים. זה שני קליפות של ערב רב, כנגד סנדל, ממתת וסנדל. בקדושה יש כנגד זה, מה לעשות, שתי קליפות קשות מאוד. כיוון לתרוויו התיעת וכחדה, נעת להודה אהבה, תרי שלישי בידד אחד, ושליש בידד אחרה, בגין דאחי צעיר, והוא זינת, הוא אומר הזוהר, איך עשו את השני שלישים ביד של אחד, עוד שליש ביד של אחר, ככה צריך להיות, קלי ככה הולך. שני שלישים לזכר, שליש אחד לנקבה של הקלי. בחר רבי שמעון, אמר, איך עשידה קדישה, אהרון משיחה אל ההר הבם. בחסידותך נבלו כמה מעמה קדישה, ואת להווה ידע להסתמרה. אתה לא ידעת להשזהר מהמחשפים הללו. מה עבדו? קדמת רושית שעתים ויום אהבה בבתחילה, הגיעו שש שעות של היום, והיום היה במשקל באמצע היום ממש, כשהחמה בראש כל אדם. נת להודה והדפריקו מעודני הוא. מה הייתה אמה? בגין דימנתי צריך למבט חרשה, לא בעיני מחס עינו על ממונה, שרוצה לעשות את הכשפים, אסור לו בשום אופן לחוס על ממונו. ואינון אמרי שעתה קיימלן, ידע למה כבינב שעתה למחס על דהבה, אסור לחוס עכשיו על זהב, על כסף. השעה עומדת לנו, אין, יבוא משה תכף. מיד והתפרקו כל העם, והתפרקו, כמה דעת המפרק, הרי משבר סלעים, תחבילו וטברו עודני, אומר הזוהר הקדוש, אומר השביעי, הם קרעו את האוזניים שלהם, שברו את האוזניים, קרעו, לא מעניין אותם. בכה רבי שמעון קלמין ואמר, אי עמה קדישה, אי עמה קדישה, שבריחו, אוי עמה קדוש. פתח רבי שמעון בבחייה ואמר, והגישו אדוניו אלה האלוהים, האו כמו החוויה, אוזן נשמה בסיני, כי לבני ישראל עבדים, והוא פריק כל מלכות שמיים מעלה, וזבין גרמיהם, תרצה, והנה חייו היה רשעים גוברים בשין, תופתד אליהם למהדה לסרוחני הוא, אלה מלכות שמיים אין להם, פרקו עוד שמיים. לבאו מנשיון ובני הון, אלא חביל אור חיו, לא ביקשו את הנזמים מנשותיהם, בניהם,
חברו את האוזניים שלהם והוציאו את הגילים, כל זה בשביל שאין להם חלק בעמה קדישה. מה עבדו? פליגו תווי ואהו דהבה, חד עתית לשלישים, חד שליש, כמו לקובל שמשה בשביל שעתים, עד אוחר שהיו. כיוון תמתו שירותה דשבה, הרימו תווי ידיו על ידי דהרון, הגיע תחילת השעה השביעית, הרימו ידיהם על ידיו של אהרון, הכתיב, היקח מידם, תווי יאהבו ולא יתיר. כיוון דהו קבל מידם, קרה נפיק זהו. כשרוצים לבטל כישוף, חייבים, אסור לקחת את זה מיד המחשף, ולמשל, אדם נותן, מחשב, נותן למישהו מים לאכול או אוכל לאכול. אם לוקח ישר מידו ואוכל, שולט עליו הכישוף. איך לבטל את זה? ייקח את זה מידו, יניח את זה על השולחן, על הרצפה. ברגע שיניח את זה, הכישוף לא יכול להמשיך. הכישוף רק יכול לעבור שזה מיד ליד. אם לקח מידו, ביד שלו, לכן תמיד הכי טוב שאדם מקבל דבר, מקבל כוס לשתות, תודה רבה. הניח קצת, אחר כך ייקח. אם הוא מפחד מהחבר שלו, שלא שם לו בזה איזה כישופים, איזה דברים. אז אומר רבי שמעון, אם היה אהרון הכהן לוקח מידם, מניח על הקרקע, ואחר כך שם את זה, לא היה יוצא הצרה הזאת. אבל כל זה, עילת העילות וסיבת הסיבות. כל המזלו ביד האדם, הדברים האלה. באופן שזה צריך להבין, הדברים האלה. איזה דבר נורא שיש על זה הרבה הרבה, כל המעשה העגל הזה וכל העניין הזה, צריך לדעת אותו. אולי נדבר על זה טיפה. יש בזה הרבה הרבה סודות והרבה הרבה עניינים, כל המעשה הזה. אבל נדבר בפשט, שאדם יבין טיפה איך מתי זה היה, איך זה היה. מעשה העגל היה בשביעי לחודש סיוון. כשעלה משה רבנו להר סיני לקבל את לוחות הברית, אמר להם, תדעו לכם, אני עולה למרום להביא את לוחות הברית. אני אתעכב שם 40 יום, לא יותר. בסוף 40 יום, בתוך 6 שעות של היום, אחזור אליכם עם לוחות הברית. חשבו ישראל, יום שבעה בסיוון, זה יום עלייתו בכלל החשבון. הם ידעו, זה לא נקשב היום הזה. חוץ מזה. לפי זה, מניין 40 מתחיל מאותו יום, מסתיים בט"ז בתמוז. 16 אני. אבל הם טעו, 40 יום היו צריכים לכלול גם את הלילות. אז גם שבעה בסיוון לא נכלל במניין. למה לא, ו-40 יום נשלמים רק בי"ז בתמוז. יש אומרים, לא זו הייתה הטעות, נכון צריך להסתיים בט"ז בתמוז, אבל כיוון שאותו יום עלה בין 40 הימים, הטעות הייתה בשעות היום. שאותו יום ט"ז בתמוז היה יום מעונן, הם היו סברים שכבר עברו 6 שעות מהיום, משה אמר להם שיבוא בסוף 40 בתוך 6 שעות, אבל, והם טעו, היה יום מעונן. לאחר שאמר שבחו למשה שישראל עשו את ה... ואז הם עשו את העגל. ואמרו להם, זה האיש משה, אי אפשר להיות שהוא חי, ערב רב, שכנעו. את עם ישראל היו מדברים על ליבם, והיו יושבים עם ישראל, ואמרו להם, תשמעו, זה לא שייך. איפה משה? 40 יום, 40 נעלה, לא יאכל, לא ישתה, הוא יכול לחיות. בן אדם יכול לחיות, אין 40 יום, הוא יאכל. וגם עלה, וגם עשה השטן, כתוב בדרש, הביא את המתה של משה, הראה להם אותו, איך שהוא מת. עשה דמה, דמה. וכל מיני בלבולים עשה להם השטן, העיקר לפתות, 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 ולהעביר אותם מראשם. כל זה בשביל עניין מעשה העגל הזה, עגל הזהב. עם ישראל סובל על העגל הזה, זה שנים רבות. איפה, מי יכול לצאת מהצרה הזאת? כתוב בזוהר הקדוש שהעגל היה שוקל 125 קנטרין, כמניין מסכה. עגל, מסכה. מסכה זה 125. היה חצי, אומר הזוהר הקדוש במקום אחר, חצי היה שור
בציור השני היה חמור, שני קליפות, שני בניו של בלעם. הם עשו דווקא בשני הצורות האלה. למה? כל תעובדה של הסיטרה האחרה לדירות בקדושה. יעקב, לא ראינו איך שבא עשיו ללחם איתו ויאבק אשימו? זה הכוח של הסיטרה האחרה שבא ללחם עם הקדושה. עכשיו אותו שר של עשיו, הוא היה מהקליפה של שור. אצל דינה כתוב בה שכם בן חמור, רצה לתמות אותה בקליפת חמור. הם ידעו אלה שני, כך אומר הזוהר, שני הקליפות הללו יעשו חצי של שור, חצי של חמור, ואז הם ככה יצליחו עליהם. כך אומר הזוהר, וזה קליפות אדירות. ולכן הצליחו במעשה שטן, והיו מרקדים לפניו, והכל כמו שכתוב בתורה. והיה משה רבנו מתחנן לקדוש ברוך הוא, אמר לי, מכין הנה מספריך אשר כתבת. הוא נותן מחניים. מה לא עשה משה רבנו שהקדוש ברוך הוא ימחל לעם ישראל? ומעשה, בסופו של, של דבר, הקדוש ברוך הוא מחל לעם ישראל למעשה היה. ויאמר השם, סלחתי כדבריך. אבל אנחנו צריכים לדעת שזה רמז לנו לא ללכת אחר עגל הזהב. מה עושה האדם? הוא לא יודע שהעיקר זה הרוחניות. אנחנו, החומר רודף אחר התאוות הגשמיות. האדם יש לו חומר חזק, עשוי מחומר שמלא תאוות ויצרים, וקשה לו לעמוד על, על, על עגל הזהב הזה, על הכסף. תאוות של הכסף הן תאוות גדולות. למעשה, אין לך דבר יותר רוחני וטוב, וזה משמח את האדם כמו התורה, אין. אבל העץ הרע מהביל את הדבר. ואדם נתון בעולם שהוא כולו שטוף בתאוות, בעולם מפסיד, למעשה, זה העבודה של יצר הרע, מה לעשות? שהקדוש ברוך הוא לא עשה אותנו מלאכים, עשה אותנו בני אדם. יש לו יצר הרע משיכות גדולות לטומאה, ויש לו משיכות לקדושה. אבל כל התאוות של העולם הזה, האדם יותר הוא חומרי מאשר רוחני. לכן הוא נמשך אחרי החומר יותר. צריך כל אדם מה שיכול לעשות בשביל זה, בראתי יצר רע, בראתי לו תורת תבלין, צריך לעסוק בתורה, להשתדל על התורה, והדברים האלה הם ירימו אותנו, ננצל מכל הדברים האלה. כן, למדנו היום כמה דברים, צריך שיהיה ספר תורה כשר, צריך לקרוא פתום הקטורת, וצריך לא ללכת אחר עגל הזהב, שמזכה אותנו לחזור בתשובה שלמה, לעשות רצונו כרצונו, ויבטל מעלינו מהכל ישראל, אחינו כל גזרות קשות ורעות, ונשמע בשורות טובות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. ביחנניה בן הקשיא.